שלום מיכל, לך עכשיו איך עורכים את העמוד טלוויזיה החדש שלך. את יכולה לראות שתכנתתי אותו מאוד מאוד דומה לעמוד הישן, רק שעכשיו הוא רספונסיבי, גם הרבה יותר נוח וקל להוסיף סרטונים חדשים. אז בואי נלך לפאנל ניהול, נתחבר לפאנל ניהול, ומה שעושים זה עומדים מעל פוסטים, ואת יכולה לראות שכל פוסט הוא בעצם תוכנית שאת רוצה לשדר עוד איזשהו וידאו. אני נלחץ על פוסט חדש ונגיד אנחנו רוצים שכותרת הפוסט תהיה כותרת כלשהי, דוגמה, ואנחנו רוצים שיהיה פה טקסט, אז אנחנו נכניס פה טקסט ואנחנו נגיד לו תופיע בהופעות בטלוויזיה, תחת קטגוריות, הופעות בטלוויזיה, ונגלול קצת למטה ופה לינק לסרטון, נדביק פה את הלינק לסרטון יוטיוב, ונבחר תמונה ראשית, בוא נבחר תמונה ראשית. הוא שואל אותי אם אני רוצה לעלות קבצים מהמחשב, או לבחור מהספרייה הקיימת. בוא נעלה קובץ מהמחשב, אני פשוט גורר, במקרה שלי גורר את הסרטון, את התמונה, הנה הוא מעלה אותה, הנה הוא העלה. נבחר תמונה ראשית, הנה נבחרה תמונה ראשית, וזה הכל. עכשיו אפשר ללחוץ על לפרסם, פורסם, בוא נרענן את העמוד, הופעות בטלוויזיה, והנה התווסף מה שהרגע עשינו, כותרת כלשהי והתמונה, ואם נלחצו לצפייה אז יועברו לסרטון יוטיוב. דרך אגב, כרגע סרטוני יוטיוב שלך מופיעים בצורה מאוד מוזרה, שלוחצים וזה מועברים לאיזשהו דף לבן מוזר והסרטון תקוע בצד שמאל למעלה. אני, מה שאני הייתי עושה, הייתי לוחץ שכשלוחצים על הצפייה, אז זה מכה את כל המסך, ומציג את הסרטון יוטיוב ממש במרכז, בצורה יפה, אלגנטית, בלי לעבור לעמוד אחר או לי שום דבר. אם זה מעניין אותך שאני אתכנת כזה דבר, שאני אתן לך הצעת מחיר לזה, אז בשמחה.